עליו. ואתה תחשוב אותו. רציתי לדבר על כמה יתרונות פיזיים של גוף האישה, אוקיי? יש כמה יתרונות שאפילו נשים לא יודעות שיש להן. זה מתחיל לדוגמה, הלב של האישה עובד יותר מהר. זאת אומרת, בממוצע ב10 פעימות יותר מלב של גבר. אוקיי? זה אחד. 2, רגע, שנייה. השביעי יפוצץ לך את הראש. השביעי will blow your mind completely. אוקיי, אבל ככה. הראשון אמרנו שבעצם הלב עובד יותר מהר, לפחות ב10 פעימות בממוצע יותר מלב של גבר. השני, הקשרים בין הסינפסות במוח, הקשרים במוח הרבה יותר, יש הרבה יותר קשרים, ולכן היא יכולה להתמודד עם הרבה יותר משימות מאשר גבר. 3, איכות השינה, עומק השינה של אישה הוא פחות ב10% מעומק השינה של גבר, ולכן הן זוכרות יותר חלומות, זוכרות יותר את החלומות, וגם יותר רגישות לחלומות האלה. דבר נוסף, מערכת החיסון של האישה חזקה יותר משל הגבר. בגוף האישה יש יותר קולטנים לכאב, אבל אישה יכולה להתמודד עם כאב יותר טוב מאשר גבר, למרות שיש לה יותר קולטנים לכאב. טווח הראייה של אישה בנוסף, אוקיי, זה מספר 6. טווח הראייה של אישה רחב יותר בפריפריה. היא יכולה לראות קצת יותר בצדדים מאשר גבר. טוב, אנחנו הגענו האחרון, כן, שהוא פשוט מדהים ואף אחד לא יודע, אלא זה מחקרים יחסית חדשים. השביעי והאחרון, מטורף. מכל הריון שאישה חובה, נשארים תאים של העובר אצלה במוח. זאת אומרת, מומלץ לך הבלל להתייחס יפה לילדים, כי יכול להיות שתעצבן את האישה. תשמור על עצמך. שיהיה לכם אחלה יום.